שלום לכולם, שמי אייל חיותמן, אני דוקטורנט לפילוסופיה יהודית באוניברסיטת תל אביב, מבקר ספרים בישראל היום, כותב, ובתקופה ובה... האחרונה מאוד מעניין אותי הנושא הזה של מילים והדרך שהן משפיעות על העולם, לא רק, גם בפנטזיה, גם בעולם האמיתי. ובעצם מה שאנחנו הולכים לעשות בהרצאה הזאת זה נצא לאיזשהו מסע יחד לכמה יצירות מהז'אנר, חלקן קלאסיות, חלקן מודרניות יותר, חלקן קצת בצדדים של הז'אנר, ונדבר על האופן שבו היצירות האלה מסבירות את הקסם של השפה, מה, מה החוקיות או מה המכניקה ומה המודל שבגללו שפה יוצרת את, מקבלת את כוח הקסם שלה. Um, ונראה איך, uh, בעצם נראה שיש, המודלים השונים האלה uh, בעצם דומים למודלים שאנחנו מכירים גם לגבי העולם האמיתי והכוח שהשפה uh, מפעילה גם בעולם שלנו. Um, נתחיל בכמה מילות הקדמה, כי חשוב לציין שהקשר בין שפה ומאגיה הוא ממש לא המצאה של ז'אנר הפנטזיה. זאת אומרת, uh, יש לנו את... Uh, ככל הנראה הקשר הזה, לפי انتר... מחקרים אנתרופולוגיים, הוא עתיק בערך כמו השפה עצמה. זאת אומרת, ההקשר של... אה, נכון, שכחתי שיש לי את הדבר הזה ואני לא צריך כל פעם ללחוץ. כן, אז ככל הנראה בערך מאז שיש לנו שפה... אנשים ניסו בעזרתה להשפיע על העולם אה, בכל מיני צורות, בין אם זה בפנייה לאלים, בין אם זה בלחשי קסם. יש לנו כבר מהעת העתיקה אה, פפירוסים אה, מאגיים שמתארים שאם תגיד את הביטוי הזה והזה בשעה הזאת והזאת של היום, בצורה הזאת, אז יקרה ככה וככה. אה, קערות השבעה, אה, בדיוק דיברנו עליהן אתמול בפאנל אחר, אה, שהן איזשהו מרשם של כל מיני לחשים ושמות שאמורים אה, להשביע שדים, לכלוא אותם וכדומה. אה, לאחרונה נמצאה הכתובת המוקדמת ביותר בשפה העברית אי פעם בהר עיבל, ובאופן לא מפתיע זו, כללה. ניסיון להטיל כישוף על מישהו. אבל גם כשאנחנו מסתכלים על המבנה של השפה, אז נגיד הביטוי לחש, שאנחנו משתמשים בו כמילה העברית לספל, הוא מילה שנלחשת. זאת אומרת, זה איזושהי מילה סודית שאמורה לייצר איזושהי השפעה, והיא... והיא נאמרת בלחש על מנת שלא ידעו מה בדיוק הכישוף שהמחשף עושה, בין אם כדי שלא יוכלו להתגונן מפניו או לא יוכלו להעתיק אותו. וכמובן הביטוי אברה כדברה, אולי מילת הקסם המוכרת ביותר אי פעם, היא למעשה ביטוי בארמית, עברה כאשר אדבר. זאת אומרת, עברה באמצעות הדיבור שלי. כך שה... ספרות הפנטזיה בתור אה, ז'אנר, ואני מתייחס כרגע לז'אנר המודרני של הפנטזיה, כמו שהוא מופיע במאה ה-20, לא המציאה את העניין הזה של לכשי קסם, מילות קסם, אלא קיבלה איזושהי תופעה קיימת שהיא הייתה צריכה להסביר אותה. וכאחד המאפיינים של ז'אנר הפנטזיה, בניגוד למיתוסים ולסיפורי האגדות, זה שהיא חותרת ליותר לי סיסטמטיות, לעניין של אה, להסביר, לתת חוקיות, לבנות אה, מערכות קסם אה, שמסבירות איך הדברים האלה עובדים ולמה. Um, אבל לפני שנגיע לזה, עוד כמה מילים על uh, מילים על מילים, כי האמירה הזאת של uh, מה שראינו מבחינה היסטורית, שהכוח הזה של מילים, uh, זה לא רע, הם לא לגמרי טועים, האנשים שטוענים שמילים יכולות לכשף ומילים יכולות לברוא עולמות ולהחריב אותן. כי uh, למעשה ככל שאנחנו כחברה uh, מתקדמים ונעשים, uh, מתפתחים מבחינה uh, היסטורית, המילים נע... מקבלות הרבה יותר כוח. במובן של אם בתקופה הפרה-היסטורית לצורך העניין, רוב מה שהשפיע על החיים שלנו היו דברים מטריאליים, לדוגמה אש, כלים, ממוטות, דברים מהסוג הזה, כיום רוב הדברים שמעצבים את חיי היום שלנו הם מורכבים משפה, דברים כמו כסף. ה יש לנו משהו ויש לנו אה, הסכמה בינינו. שהדבר הזה, הסכמה מנוסחת בשפה, שלדבר הזה יש חשיבות ושאני אתן אותו תמורת שער מסוים ואקבל שער אחר אה, עבורו, שלא לדבר בכלל על מצבים שבהם הכסף הזה הוא בכלל נקודות ומספרים באיזשהו, אה, באיזשהו מאגר נתונים איפשהו. אה, מדינות, הרעיון הזה שנניח אה, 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 רוסיה פולשת לאוקראינה, מה שיש בפועל הוא אנשים שהולכים על איזשהו שדה קרב, אה, מה ש... אבל מעבר לזה יש מציאות שמורכבת ממילים, שבה יש דבר שנקרא רוסיה, שאין לו קיום פיזי, ודבר שנקרא אוקראינה, שגם לו אין קיום פיזי, והמושגים האלה, המילות הקסם האלה, הן כל כך בעלות משמעות, שהן גורמות למאות אלפי אנשים לסכן את חייהם ולהקריב את חייהם למענם. ויותר מזה, כשאנחנו מדברים היום על הכוח של שיח, שמי ששולט בשיח יכול לעצב ולשלוט במציאות, אנחנו מכירים בזה שלמילים יש הרבה יותר כוח ממה שייחסנו להם במקור, כלומר למכשפים הייתה נקודה בעניין הזה. ועכשיו נראה איך הפנטזיה נותנת את דעתה על התופעה הזאת ובין היתר על מה שדיברנו עליו עד כה. אז אנחנו מתחילים כמו כל סקירה של ז'אנר הפנטזיה, אי אפשר בלי לדבר על שר הטבעות. ומערכת הקסם של שר הטבעות היא מה שנקרא מערכת קסם מאוד רכה. זאת אומרת, אין בה, אה, הרבה דברים לא מוסברים עד הסוף, יש אה, דברים שהם מאוד מאוד, אה, נותרים מאוד מסתוריים, ובכוונה, כי, כי זה, כדי שזה יהיה קסום. זאת אומרת, אם הכל מוסבר, אז זה מאבד משהו מה, מההוד, מהמסתורין, מהעוצמה שלו. אה, אבל לא ספק יש מקומות בשר הטבעות שאפשר לומר שלכוח, למילים, יש כוח. תום בום בדיל ומלכי הטילים זה דוגמה ראשונה. למי שלא זוכר את הסיטואציה המדוברת, ההוביטים נלכדים על ידי מלכי טילי הקבורה שמפחידים אותם על ידי שירת שירים. מגיע תום בומבדיל, אותה בריאה מסתורית, מצחיקה, קצת מגוחכת, שהחליטו להשמיץ אותה מהסרטים כי היא הייתה כנראה מוזרה מדי בשביל ה... להסביר בזה, אני מת על תום בומבדיל, רק להבהיר, והוא שר שיר אחר, ובשיר שלו מנטרל את ההשפעה של מלכי הטילים, ובסופו של דבר מכניע אותם באמצעות השיר שלו. חשוב יותר, בפסגת הרוחות. Eh, שר הנזגול עומד לדקור את פרודו, פרודו צועק, אהלברט גילטוניאל, והמילים האלה, כפי שאומר לו גנדלף מאוחר יותר, כנראה פצעו את שר הנזגול הרבה יותר משכל חרב שלו יכולה הייתה לעשות. זאת אומרת, למילים ולשמות יש כוח, והייתי אומר שסוג הכוח שיש להן נובע מהמשמעות שלהן, זאת אומרת מהמשמעות הסמנטית, יש נניח השיר של תום בומבדיל הוא שיר עליז ועולץ, ולכן מעודד את ליבם של ההוביטים ומניס את הכוח הקודר של מלכי טילי הקבורה. לשם של אלברט גילטוני יש משמעות עצומה מבחינת ההיסטוריה של, ההיסטוריה של גבורה שמעודדת את אמיצי הלב ושוב מטילה אימה על יצורי רשע, אבל גם מהצורה, זאת אומרת, יש פה, המילים האלה הן פשוט מאוד יפות. זאת אומרת, יש, הן בנויות לרוב בתור שיר. יש להן איזשהו, איזושהי עוצמה מעצם הפואטיקה שבהן. בעצם יש פה משהו שהוא מאוד דומה לתפיסה הפואטית של שפה. זאת אומרת, באמת אנחנו רואים שהרבה מאוד מהטקסטים החשובים והמשפיעים ביותר מבחינה היסטורית על האנושות, הם פשוט טקסטים שהיו מאוד יפים. זאת אומרת, יש להם גם... משמעות, יש להם גם מסר, אבל החל מהאיליאדה והאודיסאה, כתבי הקודש של הדתות השונות ועד לטקסטים כמו הכרזת העצמאות האמריקאית או הכרזות המינפסט הקומוניסטי ועוד לא מעט מסמכים בעלי חשיבות היסטורית גדולה, הם מצד אחד יש להם מסר, אבל מצד שני הם גם פשוט בנויים בצורה אסתטית ששובה את הלב ושובה את הדמיון. ו Uh, זה, ובעצם הכוח של המילים אצל טולקין הוא כזה, הוא כוח שהוא הסמנטיקה פלוס הפואטיקה. Uh, אני לא מכיר, האמת, הרבה uh, ספר, ספרי פנטזיה שעובדים על פי המודל הזה uh, מעבר לשר הטבעות. אולי הדוגמה שאני יכול לחשוב עליה זה uh, דווקא דוגמה ישראלית של אגם הצללים של רוני גלפי, שבו הלחשי הקסם הם שירים של משוררים עבריים, uh, והפיות בעצם uh, שואבות במידה מסוימת את הכוח שלהן מהשירה uh, שנכתבה על ידי בני אדם. Uh, אז... Uh, המקום הראשון אבל שממש מנסה לתת דין וחשבון מפורט על הכוח של מילים זה כמובן הקוסם מארץ ים של אורסולה לגווין. בדיוק הייתי בהרצאה אחרת שגם היא עסקה אה, במכלול היצירה של, אה, של לגווין, כאן אני לא הולך להתייחס אה, ספציפית לקוסם מארץ ים. וכך מסביר את זה המורה לשמות באוניברסיטה שבה לומד גד, הגיבור. קשף, כישוף אמיתי, מופעל רק על ידי ישויות הדוברות את הלשון ההרדיקית של ארץ ים או את השפה העתיקה שממנה צמחה. זוהי שפה שבה דוברים הדרקונים, והשפה שבה דיבר סיגוי, שיצר את האיים של העולם, ואת השפה של המזמורים והשירה שלנו, וכן את לחשי הקסם, ההשבעות והתפילות. המילים בשפה זו משרבבות בין המילים ההרדיקיות שלנו, נסתרות ובנות שינוי. כלומר, הסיבה שבגללה השמות עובדים, זה שלכל דבר מלכתחילה יש שם. העולם נברא באמצעות שפה, וכל דבר בנוסף על היותו החפץ, יש לו גם שם שניתן לו מלכתחילה ושבאמצעותו אה, התבצעה הבריאה שלו. אה, כך שלמעשה אה, השם הזה, ידיעת השם, היא פשוט ידיעה של משהו לגבי הדבר הזה, שמין מנגנון שהוא שנית... שם בו מתחילת הימים על מנת להפעיל אותו אה, ולשלוט בו באיזושהי צורה. אה, איך הדבר הזה בפועל עובד? אה, הוא מצריך בעיקר ידיעה מאוד מדויקת והרבה מאוד אה, פשוט ידע ודיוק. Uh, השם של הים הוא אניאן, טוב ויפה, אבל מה שאנו מכנים הים הפנימי ביותר, יש לו שם משלו גם בשפה העתיקה. אך כיוון שאין דבר שיכול לשאת שני שמות אמיתיים, אניאן יכול להתפרש גם כך, כל הים, מלבד הים הפנימי ביותר. וכמובן, אפילו זה איננו הפירוש המדויק, מאחר ויש ימים ומפרצים ומצרים מעבר ליכולתנו למנותם, הנושאים שמות משל עצמם. גם אם איזה מאג היה מטורף דיו לנסות ליצור לחש קסם של שערה או להרגיע את כל האוקיינוס, הלחש שלו חייב היה להכיל לא רק את המילה עניין, כי אם את השם של כל חלק מהים וכל אזור בו וכל תחום בכל הארכיפלג ובכל המרחבים החיצוניים ומעבר להם, שם נפסקים השמות. התפיסה הזאת היא מאוד מעניינת, אבל אם אנחנו חושבים עליה היא גם קצת אבסורדית, כי נניח שמכשף מארץ ים היה רוצה עכשיו לכשף את המים בכוס הזאת, על פניו הוא היה צריך לדעת את השם של כל טיפה. מטיפות המים בכוס הזאת, ועדיף גם את השם של כל אטום בין האטומים שמרכיבים כל טיפת מים. מה שהיה כנראה אומר שהוא לא יכול היה לעשות הרבה. בפועל לגווין מתייחסת לזה בעיקר באופן תיאורטי, זאת אומרת כמין הגבלה אי אפשר לעשות הכל. גד עושה לא מעט עם השמות האלה, כולל להשפיע על דברים די משמעותיים כמו הרים, דרקונים ולא מעט אחרים, אבל כן יש פה את השאיפה הזאת באמת לדיוק מוחלט. זאת אומרת שככל שאתה יודע יותר על משהו, ככל שאתה יודע אותו יותר לעומק ויותר לפרטיו, אתה, יש לך יותר כוח ויותר כוח כלפי הדבר הזה. כך שהשאיפה היא באמת לדיוק הזה. חשוב גם לציין שהשיטת הקסם הזאת היא די משעממת בצורה שהיא עובדת. כלומר, אני לא אומר פה משהו נגד לגווין חלילה, אני פשוט אומר שהיא עצמה מתארת את זה כדבר מאוד משעמם. הלימוד של זה הוא... Uh, ש uh, צורך לשנן וללמוד לפני חצות הלילה את השם של כל צוק, רכס, מפרץ, תעלה, ערוץ, נקיק, נמל, סרטון, כף, ס כף וסלע של חופי לוסו, איר אי קטן בים הפלני. זאת אומרת, ה מה שאתה צריך כדי להיות אמן שמות, כדי להיות קוסם טוב, זה לחרוש מלא על מלא טקסטים עד שאתה יודע את השם של הכל. Uh, אז לכאורה, כל אחד יכול להיות קוסם, זאת אומרת, כל אחד יכול, אם הוא יודע מספיק שמות, כל אחד יכול לבצע קסם. לא בדיוק, כי בכל זאת יש היבט אה, חווייתי ב בעניין הזה. אה, כמו שאנחנו רואים בפגישה של גד עם אה, ראש בית הספר, אה, הספר לקסם. משנפגשו עיניהם פצחה ציפור קולה בשיר בין ענפי העץ. ברגע ההוא הבין גד את שירת הציפור, ואת שפת המים הנופלים לאגן המזרקה, ואת צורת העננים, ואת ראשיתה וקצה של הרוח שנפחה בעלים. נדמה היה לו כי הוא עצמו, הינו מילה שמבטא אור השמש. ואז חלף הרגע ההוא, והוא והעולם היו כמקודם, או כמעט כמקודם. זאת אומרת, כן יש פה היבט חווייתי חזק, שהוא סוג של דבר אחר, שלא ממש ניתן להסביר אותו בשפה רגילה, שנותן את ההשראה הזאת, שכנראה יש אותו רק לקוסמים. שני האלמנטים האלה, גם השפת הבריאה הזאת שבה לכל דבר יש שם ומצד שני ההיבט החווייתי, יפותחו כמו שנראה, ב והם הבסיס ללא מעט ממה שקורה בז'אנר בנושא הזה בהמשך. אז בעצם, אם אנחנו מסכמים בקצרה את מה שקורה בקוסם ארץ ים, ואפשר לדבר על היצירה הזאת עוד הרבה, הכוח של, הכס... של השמות ושל השפה טמון בדיוק שלה, ידע מושלם הוא בלתי אפשרי, ולמעשה אם אנחנו חושבים על זה, התפיסת הקסם, תפיסת הכוח של הגווין מציגה, היא מאוד דומה לשימוש שעושים בשפה במסגרת המדע. זאת אומרת... אנחנו רוצים להגדיר משהו ככל הניתן, להכיר את הרכיבים שלו ואת תת הרכיבים שלו בצורה הכי מושלמת שיש, ברגע שאנחנו מצליחים להגדיר את זה, אנחנו גם יכולים להשפיע עליו. זאת אומרת, אנחנו, יכולים, אנחנו יודעים איך לעשות מניפולציות נכונות באופן שיעצב אותו בצורות מסוימות. זאת אומרת, השפה המדעית היא באמת אחת אולי השפות הכי קסומות שיש לנו, במובן של באמת שפה שבעזרתה אנחנו יכולים לנתח את המציאות בצורה שלא הייתה מתאפשרת אחרת ולהשפיע עליה. אמנם המדע באיזשהו שלב נטש את השפה המילולית עבור שפה מספרית או אה, סימבולית שהיא אה, יותר חד משמעית, זאת אומרת שאין בה את הבלבול או את חוסר הדיוק שיש הרבה פעמים בשפה הרגילה, אבל זו בכל אופן שפה, והייתי אומר שאילו הייתי עושה אה, סוג של פנפיק לקוסם מארץ ים, איך נראית שיטת השמות הזאת אי אה, אה שם בעתיד, יכול להיות שהיא תראה מאוד כמו נוסחאות. כי, וזה, זאת אומרת, זה מאוד מתאים לסוג, ה, לאופן שבו המילים פה עובדות. um עכשיו, יש הרבה יצירות, חשוב לציין, בפנטזיה, שנכתבות גם אחרי הקוסם מארץ ים, שמילים הן מאוד משמעותיות בהן, אבל לא ממש טורחות להסביר למה. זאת אומרת, לצורך העניין, רומח הדרקון, התשובה היא כנראה כי ככה, כי בחרת קלאס של וויזרד, ולכן בספר הלחשים שלך כתוב כך וכך. בהארי פוטר, השיעור המועיל ביותר בהוגוורטס כנראה היה שיעור לטינית, כי רוב הקסמים שם הם פשוט הלחמים של מילים שונות בלטינית. אבל... יש כמה uh, יצירות שאני רוצה להתייחס אליהן, שמנסות לתת uh, דין וחשבון אחר, שהוא פיתוח, אני אקח שאלות בסוף בשמחה, uh, שהוא פיתוח של מה שלגווין uh, עושה בכיוונים חדשים. אז אחד מהם הוא שם הרוח, uh, יצירה מאוד חביבה עליי באופן אישי, ושכמו שאפשר להבין מהשם שלה, שמות מהווים באלמנט מאוד מרכזי. Uh, ספציפית, אני אגיד, לשם uh, הרוח יש uh, מערכת קסם כפולה. יש uh, קסם שנקרא סימפתיה, שהוא uh, בגדול קסם, אני תכף אקריא את, uh, את הציטוט, לא, לא צריך כרגע לת, להת, לאמץ את העיניים עליו, um, בגדול uh, יש סימפתיה, שזה קסם מאוד מאוד מדעי באמת, כולל לרוטפוס רודפוס אשכרה בנה uh, טבלאות המרה של כמה אנרגיה בדיוק צריך כדי להפעיל דברים באמצעות סימפתיה. Um, לעומת זאת, יש את הניימינג, הקריאה בשמות, שהיא uh, כוח מאוד מאוד uh, אמורפי. רך, uh, קסום במובן הקלאסי של המילה, ואיך הוא עובד? גם הוא עובד על רעיון של uh, שמות, אבל קצת אחרת. Uh, כך אומר את זה אלודין, המורה הקצת קוקו באוניברסיטה לקסם של קווֹת. הוא מוציא להם אבן ואומר, Describe the precise shape of this. Tell me of the weight and pressure that forge it from sand and sediment. Tell me of how the light reflects from it. Tell me how the world pulls at the mass of it. How the wind cups it, cups it as it moves through the air. Tell me how the traces of its iron will feel the calling of a lodeon stone. All these things and the 100,000 more make up the name of this stone. The simple, simple stone. גם כאן השאיפה היא לידע מדויק, אבל הוא לוקח את זה הרבה יותר לקיצון. זאת אומרת, בצורה מפורשת אי אפשר לדעת את השם של האבן, לפי מה שהוא אומר פה. אתה צריך לדעת אלף דברים על האבן הזאת, ואגב זה אלף דברים שישתנו בשנייה הבאה. כלומר, כי ברגע שהאבן זזה, לא מעט מהגורמים האלה משתנים וג וכבר לא ניתן ליצור את אותו תיאור מדויק שלה. איך בכל זאת קסם כן יכול לעבוד כאן? המוח, מה שנקרא המוח הרדום, The Sleeping Mind. כמו uh, ש... שוב, אני אתן לאלודין uh, לדבר. In each of us there is a mind we use for all our waking deeds. But there is another mind as well, a sleeping mind. Your sleeping mind is wide and wild enough to hold the names of things. Uh, ובמקום אחר, It sees deeply into the heart of things. It is the part of us that dreams. It remembers everything. It gives us intuition. Uh, כמו שהתייחסתי יותר באריכות במקום אחר, התיאור הזה של המוח הרדום הוא מאוד מזכיר את המושג של התת-מודע אצל פרויד. Uh, המקום שממנו מגיעים החלומות, המקום שממנו מגיעות האינטואיציות והמקום שכל הזיכרונות מאוחסנים בו. וזה החלק הכי חשוב. כי אם אתה צריך לדעת מאה אלף דברים על האבן, התודעה שלך לא מסוגלת לזה, החלק הלא מודע בך כן מסוגל לזה. ובעצם, לכאורה אמרנו ידע זה כוח, אבל בפועל, מה שאתה צריך לעשות בשם הרוח כדי לקרוא בשמות, הוא להאיר את המוח הרדום שלך. כלומר, דווקא לפנות לחלקים הלא רציונליים שבתוכך. בהתאם לזה, צורת הלימוד של שמות היא לא שינון. אי אפשר ללמד שמות בכלל. אלעדין אומר, זה כמו ללמד אדם להתאהב. מה שאתה יכול, מה שאתה עושה בעצם, זה אתה, אה, הוא עושה כל מיני תרגילים שהם כמעט אה, תרגילי זן, זאת אומרת, ש, שנועדו לשבור את הגבולות הרגילים של התודעה, לשלוח אותם לרדוף אחרי ספרים אקראיים, לתפוס נוצות באוויר, אה, כל מיני דברים, אה, לעמוד במקום במשך, בקיצור, כל מיני תרג, תרגולים אה, שנועדו פשוט ל... להזיז קצת את, ה, את התודעה הרגילה כדי לאפשר ה, למוח הרדום להתעורר. ובאמת כשאנחנו מסתכלים על כבוס ומתי הוא קורא בשמות, אז יש לנו קודם כל את הפעם הראשונה שהוא קורא בשם הרוח, אמברוז היריב של כבוס באוניברסיטה שובר את הנבל שלו. זה מעורר אצלו פלאשבק למוות של ההורים שלו, לשבירה של הנבל בתרביין, והטראומה העוצמתית הזאת היא מה שמעורר את המוח הרדום. Uh, הפעם השנייה, כנ"ל, uh, הוא נמצא עם uh, פלוריאן, סוג של uh, נימפה שתופסת אותו בציפורניה, וכשהיא uh, הניסי... uh, מנסה לשלוט בו, הוא uh, חווה uh, שוב פלשבק לטראומה מינית שהוא עבר, שאגב, לא מוזכרת קודם או אחר כך בספרים בכלל. Uh, ושוב, uh, בזכות הדבר הזה, הוא המוח הרדום שלו מתעורר. כלומר, לכאורה, ה... ידע זה כוח, בפועל מה שמעורר את זה זה דווקא החלק הרגשי במוח, החלק האינטואיטיבי. Uh, הפעם השלישית, תחת עץ החרבות, כאן קיבוץ uh, עובר איזשהו אימון, אימון ארוך אצל uh, אמני לחימה, משהו, בסגנון באמת uh, יפני, ו... Uh, Uh, הוא um, עומד בפני המבחן האחרון שלו, מגיע למצב מדיטטיבי שבו הוא uh, מסוגל לראות את שם הרוח, ונקריא את זה גם כי זה יפהפה וגם כי זה נותן משהו מהאופן שבו רוטפוס רואה את, ה, את השמות בצורה שלא ראינו עד עכשיו. And then, my mind open and empty. I saw the wind spread out before me. It was like frost forming on a blank sheet of, paper, a sheet of window glass. One moment, nothing. The next... I could see the name of the wind as clearly as the back of my own hand. I moved through the dancing branches of the sword tree. I stepped carefully, deliberately. It was as I realized the way שהיא, master, שלו, moved when she fought. Not quickly, though sometimes she was quick. She moved perfectly. Always where she needed to be. אנחנו נמצאים פה בעולם אחר מאוד. אנחנו נמצאים פה בעולם מדיטטיבי של... וסוג הכוח וסוג השפה שמדובר בה כאן היא מדיטטיבית. היא לא מדויקת באופן אוניברסלי, היא מדויקת לרגע. זאת אומרת, יש פה ידיעה שהיא מעבר לגבולות של מה שהשכל מסוגל אליו. יש פה דיוק שהוא לא, כאמור, אה, לדעת את השם באופן קבוע, אלא לתפוס אותו לרגע בדיוק כמו שהוא. בעצם, אם לגווין אה, הולכת על גישה אה, מדעית, כאן יש לנו למעשה גיש, תפיסה רוחניקית, ניו-אייג'ית של, של שפה, זאת אומרת זה להגיד בדיוק את הדבר הנכון ברגע הנכון, זה, זה להיות מודע ב, אה, לאיזושהי זרימה של, ה, של המציאות. Um, ויש שאלה לא, לא קטנה האם שמות ניתנים לשחזור אצל רוטפוס, כי מצד אחד, לכאורה עקבות בסוף המסע שלו אמור להגיע למקום שבו הוא יוכל לקרוא בשם הרוח מתי שהוא רוצה. מצד שני, זה גם יהפוך את שם הרוח לממש משעמם. זאת אומרת, הרבה מהכוח של הדבר הזה, זה בדיוק החד פעמיות שלו. העובדה שזה איזושהי חוויה רגשית מטלטלת בכל פעם שהוא מצליח לקרוא באחד השמות האלה. Uh, אם יצא השלישי אי פעם, אולי נדע את התשובה uh, לשאלה הזאת. Um, אנחנו עוברים עכשיו לאומנם ספר שיצא באותה שנה, אבל הוא משהו מאוד מאוד שונה. הרומן ויטה נוסטרה, רומן אוקראיני שיצא גם ב-2007, תורגם לאנגלית כמה שנים מאוחר יותר. מאוד מומלץ, אבל גם כל הטריגרים, ראוי לציין. בגדול, מה שקורה בויטה נוסטרה הוא הדבר הבא. הוא מציג בפנינו את מכון טורפה לטכנולוגיות מתקדמות, שהוא אחד משני בתי הספר לקסם המזעזעים ביותר אי פעם, בתחרות עם הפלקרם של ג'מיסין, לצורך העניין, הסקולומנס של נורמי נוביק, שבו הכל מנסה להראות אותך, הוא ממש מקום שהייתי מעדיף להיות בו מאשר שני בתי הספר האלה. <laughs> אז מה קורה בתורפה? קודם כל, התלמידים חייבים, מאולצים להיות שם, הם לא, מסב... לא יודעים מה הם לומדים, ואם הם לא יהיו שם, אז יפגעו באנשים היקרים להם, והם יודעים שזה המצב. ובגדול, השיעורים שם נראים כמו שיעור מאוד ארוך עם גרסה מאוד סדיסטית של אלודין. זאת אומרת, הם עושים דברים כמו... לש ג'יבריש, לשמוע טרקים באורחים משתנים של שקט, לדמיין צורות גיאומטריות לא אפשריות, ספירה שהצד הפנימי שלה נמצא בחוץ והצד החיצוני בפנים ועוד דברים מהסוג הזה. המטרה היא לשבור את התודעה שלהם כדי שהיא תוכל להיבנות מחדש. והמטרה של זה, אני עושה פה ספוילר, ספו, אני, הוא כן ספוילר לחלק מאוחר של הספר, הוא לא מאוד, לדעתי הוא לא פוגע בחוויית הקריאה כמעט בכלל. הם אמורים בסוף התהליך הזה להפוך למילים. איך הדבר הזה עובד? אז התפיסה הלשונית של ויטה נוסטרה היא מאוד מורכבת, אני אנסה בכל זאת לתמצת אותה כאן בצורה שאני הצלחתי להבין אותה משתי קריאות בספר. בגדול העולם הזה הוא צל של עולם האידאות, כמו ברעיון האפלטוני, שכאילו יש את העולם האמיתי של רעיונות שהוא, שהעולם שלנו הוא איזושהי השלכה שלו. האידאות האלה, הרעיונות, הם מושגים שמבוטאים בשפה, לכן בעצם מה שיש, החומר האמיתי של המציאות הוא שפה, וכל דבר הוא צל אוהד של מילה כלשהי. התלמידים בבית הספר הזה הם אלה שהם מילים שיכולים להתממש ממש בתור מילים. איך זה עובד? Um, uh, יש, כל בני האדם הם באיזושהי מידה מילים, אבל רוב בני האדם הם prepositions, conjunctions, אינג'נקשיונס, אקספלטיבס. Every the fabric of the material world, can return to its beginning and grow from a pale projection to an original entity. או, במילים אחרות, ‫בויטא נוסטרה, כל מילה, כל חלק של השפה, הוא באמת בעל כוח, אבל כדי להיות מסוגל להשתמש בכוח הזה, אתה חייב בעצמך להפוך למילה. זה לא מספיק, אין דבר כזה סתם לומר מילים. What it came down to, Sasha thought, za was this. That which we are forced to learn has meaning. We do not comprehend it, but it is not just brainwashing, not just cramming. Meaning seeps in through this sluggish mess, just like a three-dimensional image rises out of dots and squiggles. It is not a horse, and definitely not a fir tree. Chances are, the science cannot be described by a single word or even two words. Perhaps words that describe the science, this process, don't even exist. וכאן אנחנו מגיעים לפרדוקס הגדול שעומד ביסוד ואיתן אוסטרה. מצד אחד, העולם הוא שפה. מצד שני, לא ניתן לבטא את השפה בשפה. זאת אומרת, יש פה איזשהו פרדוקס שעליו עובד רוב הספר, כי המטרה היא בסופו של דבר להגיע למצב של הבנה, של התאחדות עם השפה ה-language of creation, השפה העליונה הזאת. אבל בשביל לעשות את זה חייבים להתנתק מהשפה, חייבים להתנתק מהרציו ומעולם המושגים באופן מוחלט. אז הדגש בוויטא הוא התהליך ולא התוכן. כמעט כל הספר הוא התהליך של הלמידה במכון טורפה, מה זה עושה ואיך בסופו של דבר אה, סשה מקבלת, את ה אה, מקבלת על עצמה את היכולות שלה. אה, והתפיסה היא כאמור תפיסה של שפה דרך אנטי שפה. מה שזה, אם דיברנו בהקשרים הקודמים על תפיסות, תפיסה מדעית, תפיסה פואטית, תפיסה ניו-אייג'ית, כאן יש לנו בעצם תפיסה סוג של פוסט-מודרניסטית, שמה שהיא אומרת זה מצד אחד, אנחנו, מצד אחד, העולם אכן מופעל על ידי שפה. זאת אומרת, שיח הוא דבר שמעצב את העולם, אנחנו לא יכולים להסתכל על העולם בלעדיו, אבל מצד שני, זו גם פילוסופיה שמבטאת ספק עמוק ביכולת של בני אדם להשיג איזושהי ידיעה ודאית על העולם. זאת אומרת, אם אנחנו מנסים באמצעות שפה ש... שאנחנו לכודים בה להשיג איזשהו, אה, מ... אה, להשיג איזשהו מידע כללי, איזושהי אה, תובנה, זה בהכרח משהו שנידון לכישלון כי אנחנו כבולים בתוך השפה שלנו. הדבר היחיד שיכול לגשר על זה זו החוויה. מה שהיידגר קרא Being in the World, זאת אומרת איזשהי משהו שהוא מעבר לשפה ולתודעה, ובעצם כל ויטנוסטרה הוא ניסיון לייצר את החוויה הפר... הפרדוקסאית הזאת שהיא מעבר לידיעה אבל מובילה בסופה לסוג אחר וגבוה יותר של ידיעה. מקווה שזה היה ברור, גם לי זה לא ברור עד הסוף, אז אם לא זה בסדר. אנחנו עוברים עכשיו לספר שמגיע ממסורת מאוד אחרת של, של שפה ממה שדיברנו עליו עד עכשיו, וזה אנסונג. אנסונג, ראשי תיבות, The United Nations uh, Special Office on the Names of God. אנסונג הוא, ספר, הוא רומן, רומן רשת שנכתב בשנים 2016-2017 על ידי סקוט אלכסנדר, ומה שהוא עושה, הוא מתאר למעשה מציאות אלטרנטיבית שבה ב... שלהי שנות ה-60, משימת אפולו 8 מתנגשת ב-crystalline spheres שמקיפות את כדור הארץ. כתוצאה מזה נסדקת המכונה שמימית שעד עכשיו תפעלה את חוקי הפיזיקה. מתברר שחוקי הפיזיקה היו מין פאץ' זמני. שהושם כדי לתקן, זה, זה המון הומור של מתכנתים בתוך הדבר הזה והמון הומור של מקובלים ובלשנים במקביל. וה והרעיון בגדול, חוקי הפיזיקה מפסיקים לעבוד והעולם חוזר למה שהיה במקור, מה היה במקור? קבלה. זאת אומרת, שמות האלוהים שמהם נברא העולם חוזרים להיות הדבר המשמעותי ביותר, כמובן מאחר שאנחנו בעולם המודרני. תאגידי על, תאגידי ענק משתמשים במחשבי על כדי לצרף אותיות ולמצוא שמות אלוהים, שבאמצעותם אפשר לבצע כל מיני ניסים, ואז רושמים עליהם פטנטים, ומוכרים את הניסים האלה לכל המרבה במחיר. ספר מאוד מומלץ, uh, אני uh, תמיד שמח לעשות מיסיונריות לאנסונג כשיש לי את ההזדמנות. Um, אז, uh, אבל בגדול, uh, יש לנו את שם האל, שהוא uh, אלמנט, uh, אלמנט אחד מאוד משמעותי בסיפור, שהוא בעצם, uh, to all intents and purposes, gibberish. זאת אומרת, זה, uh, זה, יש הרבה מאוד שמות כאלה שהם פשוט צירופים אקראיים של מלא אותיות. Um, זה פחות החלק שאני הולך לדבר עליו כאן, למרות שיש מה לדבר גם על זה. Um, אבל מה שבנוסף לזה, בעצם אנסונג הולך לרעיון שהעולם שה, ש... כולו בנוי משפה בצורה הכי א... מילולית של, ה... של הדבר. זאת אומרת, אם עד עכשיו התעסקנו בשפות שהן א... שפות מד... מדומיינות בסופו של דבר, זאת אומרת, השפה של... גם השפה של ארץ ים וגם השפה של רוטפוס וגם השפה של, א... נו, א... של ויטה נוסטרה הן א... שפות... אנחנו לא מדברים בשפות האלה, אין לנו מילונים של השפות האלה. באנסונג, השפה שמנה נברא העולם היא השפה שאנחנו מדברים. גם אנגלית, גם עברית, גם כל שפה אחרת לצורך העניין. הוא משתמש בעיקר, אלכסנדר, בשפות שהוא מכיר, שזה עברית, אנגלית ובמידה מסוימת עברית. כמו שתראו, יש לו כמה פלטות כאן. אבל בואו נראה למה באמת הכוונה כשאני מדבר על משחק בשפה ועל המציאות שמורכבת ממנה. ולקחתי באופן אקראי למדי סצנה של המפגש, בין, המפגש הראשון בין הגיבור לבין מי שתהיה בהמשך אהובתו. מה שקורה כאן, הוא עובד ב... רגע אחד, אני, אני רוצה ל... Uh, להפתיע עם זה, uh, הוא עובד במקום uh, uh, שקונה זהב, uh, יש שם שלט cash for gold uh, והיא מסירה שתי אותיות מהשלט, כך שכתוב עכשיו cash or god, uh, בתור מחאה קבלית כנגד תאוות בצע. Uh, והנה הדיאלוג שמתנהל ביניהם בתגובה. הוא אליה. Oh, you want to go there? She caught her breath and stood back up. Matthew sixteen four. This e this evil and adulterous generation wants a sign, but no sign shall be given to it. I blinked. Maybe she was a kabbalist, but I said, by removing the letter L, you make God out of gold. But the warning against idolatry in Exodus says you shall not make a god out of gold. But she said, but she said, Exodus twenty five says that you shall take gold and turn it unto the Lord, a Sheikh. Uh, uh, now I was annoyed. You have taken the L and L and an F I said. But if you map the Latin alphabet to the Hebrew Gematria, L and F sum to 26. The Tetragrammaton, Hashem Meforash, also has a, a Gematria value of 26. So taking an L and an F is mystically equivalent to taking the name of God. But the third commandment is you shall not take the name of God in vain. But the sound of L and F together, she said, is Aleph, and Aleph is silent and represents nothingness. So I have taken nothing. הדבר שמאפיין את הדיאלוג הזה במיוחד זה שהוא מגוחך לחלוטין. זאת אומרת, כל מה שהם עושים עם הטקסט הזה הוא אבסורד שערורייתי באופן מוחלט מבחינה פרשנית, אבל אף אחד מהם לא... nobody calls out the other one. כאילו, אף אחד לא אומר, רגע, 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 זה לא. כאילו, מה יש פה מצד אחד מחויבות מאוד עמוקה לטקסט? שניהם רואים בטקסט הזה, בטקסטים האלה, מסמכים מחייבים. מי שמשכנע את השני, מערבל את האותיות בצורה הנכונה, מנצח. אבל מהצד השני, יש פה משחקיות עצומה עם מה הם מתירים לעצמם לעשות עם האותיות האלה. אבל זה לא נעצר בוויכוחים. כי אותו דבר קורה גם בקרבות. וזה משהו שאני לא מכיר בשום יצירת פנטזיה אחרת שהצליחה לעשות את הדבר הזה. ופה uh, יש לנו קרב שמתנהל בין שתי ישויות קוסמיות בעיר האצטקית העתיקה, תאוטיוואקן. לדעתי הוא בחר אותה בין היתר בשביל השם, תכף נראה. ג'יין, somehow took תאוטיוואקן, לופט אוף תאוטי, and somehow analyzed it to תותח, the Hebrew word canon. then she shot the drug lord with it. The drug lord grabbed the remaining half word, huakan, and analogized it with the word Hebrew hachan, meaning gracefulness, and uh, meaning gracefulness, and gracefully avoided the cannonball. Jane grabbed and flipped Hakan around, making it nuach, to rest, and with a pull at the word, she exhausted the energy of the drug lord. He, he took pronunciation of Wakan and made it into the English Wakin, restoring his energy. The two of them circled each other warily, waiting for an opening. hu <laughs> hu אז אם אמרנו ש... אז כמה אמירות לגבי אנסונג. האנסונג הוא באמת בעיניי הביטוי, ואני כן אומר, יכול להגיד את זה בתור חוקר קבלה, שאנסונג שהתפיס... הוא בעיניי הייצוג הכי טוב שנתקלתי בו בפרוזה לתפיסה הקבלית לגבי שפה. מילים הן החומר של המציאות. הדרך הנכונה לטפל במילים היא שילוב של רצינות מצד אחד והומור מהצד השני. זאת אומרת, על פי התפיסה הלשונית של הקבלה, ובזה אני אסיים עם אנסונג ואתקרב לשלב השאלות, האדם בעצם קיבל את האותיות, זאת אומרת, האל ברא את העולם מהאותיות, אבל מרגע הבריאה האדם קיבל את האותיות האלה לעשות בהן כרצונו, ובסופו של דבר הוא, האדם בעצמו יכול לברוא וצריך לברוא באמצעות השימוש בשפה. אז הוא צריך, מצד אחד הוא צריך לקחת ברצינות את המשימה הזאת, מצד שני הוא חייב לקחת אותה גם במידה של הומור וחופשיות, כי אחרת הוא לא יהיה מסוגל ליצור דברים חדשים. אז אה, זה בסופו של דבר הצורה שאנסונג אה, מסתכל על השפה. אה, אז אה, אוקיי, רגע, אז מה שאנחנו אומרים הוא, אה, מה שראינו פה אה, בגדול הוא, הצגנו חמישה מודלים שונים לא, אה, לאופן שבו שפה מכשפת בספרים. יש לנו את התפיסה של שר הטבעות של המודל הפואטי, שבה אה, המילים הן בעלות כוח מתוך המובן שלהן ומתוך הצורה שלהן, האסתטיקה הצורנית. אה, ראינו את המודל של ארכוסם מארץ ים, שהוא מודל מדעי בעיקרו, זאת אומרת מודל שבו הכוח של המילים מגיע מהדיוק שלהן, מהיכולת שלהן לתת לנו מידע אמיתי על האופן שבו מורכב העולם. אה, שמר, בשם הרוח ראינו את המודל הרוחניקי, ניו אייג'י, שבו ה... אה, שבו התפיסה של השפה חייבת לנבוע מתוך המקום הלא רציונלי בתוך השכל של האדם, שיש קשר בין שפה לבין הרגע שהיא מבטאת, המצב המנטלי והאינטנסיביות הרגשית שאותן השפה מבטאת, ובעצם השפה בכל רגע אותו משפט יכול להיות בעל משמעות אחרת לפי ההקשר ולפי המצב הנפשי. שאותו הוא מבטא, ויטה נוסטרה, ראינו את המודל הפוסט-מודרניסטי, שבו מצד אחד השפה היא בעלת כוח עצום, ומצד שני התודעה לא מסוגלת לתפוס את השפה במלואה, אלא דרך החוויה, ובאנסון ראינו את המודל הקבלי, שבו העולם מורכב משפה, והשפה הזאת מזמינה אותנו לשחק בה. תודה רבה, אני מקווה שמצאתם את זה מעניין, משכנע, ואני אשמח עכשיו לשאלות. וואו, כן, מלא אור. אה, כן, ודאי, בבקשה. נכון, אה, אנסונג, אז אני אחזור על השאלה לצורך הצופים. אה, באנסונג משתמשים הרבה בעברית, זה נכון. <אה, כי אנסונג כאמור היא מבוסס, היא פנפיק לקבלה. אה, הקבלה היא אה, תורת סוד עברית ביסודה, זאת אומרת היא נו, נו, הומצאה או פותחה. ש... הטרמינולוגיה פה היא מורכבת, אבל בכל אופן, אה, הקבלה כתופעה היסטורית מתפתחת אצל יהודים בני המאה ה-12 באזור פרובנס לראשונה, אה, ו, ומשם הלאה, כך שבהחלט עברית היא בעלת משמעות מאוד גדולה עבורה. אה, ספציפית במודל שאנסונג מציג, באמת אפשר לעשות את זה עם כל שפה. אני חושב שסקוט אלכסנדר כאמור פשוט לקח את השפות שהוא יותר הכיר ועבד איתן, אבל, אבל כן יש בה מעמד מיוחד אה, במידה מסוימת לעברית. כן, נוואל. כן. אני לצערי ולבושתי לא קראתי את 72 אותיות של צ'אט שיינק, זו כנראה הסיבה גם שלא התייחסתי אליו, אבל... מהאמירה 72 אותיות אני כבר מבין פחות או יותר כי באמת, שוב, בתפיסה הקבלית יש שם של האל בין 72 אותיות, או שם בין ע' ב', מפיקים אותו מאיזשהם סדרת פסוקים בתורה. אני לא יודע מה בדיוק טד ג'יאנג עשה איתו, אבל סביר להניח שאם הוא הלך על מודל של השם בין ע' ב', זה גם יהיה מודל קבלי פרשני מסוג דומה יחסית. אני בהחלט שם לעצמי למטר, למשימה לקרוא בהמשך. כן. כן, נכון, כן, מסכים, זה דיוק חשוב, אני, אני רגע אה, אחזור על, ה, על האמירה. אה, אמרתי על רומח הדרקון, ואמרתי את זה באמת קצת פליפנטלי, אה, את האמירה אה, של הקסם אה, שם יש משמעות כי לקחת קלאס של וויזרד, אה, ודייקו אותי, אה, נכון שיש דבר כזה שנקרא שפת הקסם ב, אה, ברומח הדרקון. אה, השאלה היא, למה שפת הקסם עובדת ועושה קסמים? ואת זה אני לא בטוח שרומח הדרקון דווקא מסביר. אבל אני אשמח להמשיך את הדיון הזה בהמשך. כן, שם מאחור. נכון, זאת אומרת, יש, ההתייחסות הייתה למחזור שער המוות עם הכתיבה של רונות, זאת אומרת, איזשהו כתב קסום שאנשים כותבים על גופם, באמצעות התזוזה שלהם הם מייצרים רונות נוספות או משלבים אותן בכל מיני צורות, זה בהחלט גם צורה של מגיה לשונית ללא ספק, ויש שם גם דיון תיאורטי מסוים על האיזון של רונות ודברים מהסוג הזה, ובהחלט יש ללא ספק עוד יצירות שמתעסקות בצורות שונות במגיה לשונית ולמה היא עובדת, אין ספק. Um, כן, אני... כן. טוב, זו שאלה מאוד מעניינת, אני, אני לא בטוח שאני אוכל לגמרי לענות עליה פה, אני כן אחזור עליה, uh, מעולה. Um, אז אצל uh, רוב התפיסות שמתארות, אני, אני אנסח מחדש את השאלה, רוב התפיסות שמתארות... בריאה באמצעות שפה או את העולם כהשתקפות של שפה, הן תפיסות נאופלטוניות, כאלה שמתארות, שמדברות על מכלול. בעוד שלגווין עושה משהו שהוא הפוך מזה במידה מסוימת, באמירה של לכל דבר יש שם פרטיקולרי שהוא שונה משמות אחרים. <אז <אז> זו הבחנה מאוד מעניינת, אני, אני לא בטוח שאני יודע להגיד עליה משהו מעבר לזה ב ב ב במגבלות הזמן שיש לנו וכמה חשבתי על זה. <אז> כן, אני אשמח ממש לקחת, כן, כן. נהדר, אני, כן, זה ממש זה. אני, אני חוזר רק על זה, האמירה פה היא שכמתכנת מחשבים הוא למעשה קוסם, הוא לוקח מילים וצורפים של סמלים וסימנים ויוצר מהם איזושהי מציאות. בדיוק, דניאל פידלמן דיבר על זה אתמול, בפאנל בדיוק על העניין הזה, הקשר בין הקבלה לתכנות ומה הדמיון ומה ההבדל, אז ללא ספק הערה נכונה ויפה. כן. זו hmm. שאלה יפה, אני, אני לא חושב, אני חושב שזה באמת יהיה קשה להסביר את זה, זאת אומרת, אלא אם כן, כאילו יש תיאוריות, היו תיאוריות פילוסופיות מסוימות שדיברו על זה, שבאמת יש קשר אורגני בין מילה לבין הדבר שהיא מבטאת. אני... Uh, אני לא בטוח שאני מכיר uh, יצירה, מצליח לחשוב כרגע על יצירה שממש עשתה uh, את ה-Legwork כדי לשכנע בצורה מספיק uh, מהותית שכל דבר, uh, שכל מילה היא בדיוק מה שהיא אמורה להיות. אין ספק שהרבה יצירות אומרות שזה המצב, אבל, אבל לא בהכרח uh, מנמקות או, או נותנות תיאוריה uh, ש, שמסבירה את הדבר הזה. אם יש פה, יכול להיות שלאנשים אחרים יעלו רעיונות שלי, לא היו. Uh, uh, עוד שאלות, שאלה אחרונה, נראה לי שאנחנו לקראת סיום. Um, can. אז אני רק אחזור, האמירה היא שיש כאילו, יש טענה מ, במאגיה של שלהי העת העתיקה, מתבטאת גם בספרות ההיכלות וגם בטקסטים מאגיים אחרים, שלכל דבר באמת בעולם יש את השם הפרטיקולרי שלו, על בסיס איזושהי שפה מקורית שהייתה בעולם, זה באמת בדיוק מה שאומרים לנו אצל לגווין, זאת אומרת הרעיון הזה שסיגוי ברא את העולם מתוך, ברא את העולם באמצעות שפה, זה נאמר אגב גם בשם הרוח, גם בויטה נוסטרה קוראים ל... זה קוראים לשפה, האידיאליזות, The Language of Creation, פשוט לא נכנסים לזה הרבה, אבל, אבל זה בהחלט נמצא שם ברקע. אז אין ספק שהמיתוס הזה של יש יוצר שברא באמצעות שפה, ובגלל זה לשפה הזאת יש כוח, הוא משהו שכמעט all across the board, אולי חוץ מאצל... גם אצל טולקין יש שיבט מסוים שלו, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה, כי אני נכנס פה לשדה מוקשים, אבל אז כן, זה בהחלט האמירה נכונה. מצוין, תודה רבה לכולם, ואני אשמח לקחת עוד שאלות בחוץ.